אתם נראה שהיועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, עומד לסגור את תיק פרשת המניות של נתניהו, ועל זה נמצא איתנו גור מגידו מדה מרקר. רגע לפני שנתחיל, גור, אני רוצה להציג לך את תוצאות קולות הגולשים שלנו בכל יום בשעות הצהריים, עולה הסקר היומי, והפעם השאלה הייתה, האם אתם סומכים על שיקול הדעת של מנדלבליט בקבלת החלטה לגבי תיק המניות של נתניהו? והתוצאות, 94% מהצופים שלנו חושבים שאי אפשר לסמוך על שיקול דעתו של מנדלבליט. גור מגידו, ערב טוב לך. אהלן. טוב, התוצאות מובהקות, נתייחס לזה עוד רגע, אבל קודם אם תוכל, בוא תעשה לנו סדר. מהו בדיוק תיק המניות מבין התיקים, וגם איך הוא קשור לתיק הצוללות? אוקיי, אז תיק המניות זה בעצם תיק שהתחיל מאיזושהי אמירה של נתניהו בתיק 1000. נתניהו אמר שהוא בעצם הסביר שהוא חלק מהסיגרים שהוא כביכול קיבל מארנון מילצ'ן, הוא קנה בכסף מזומן, והסביר שהכסף המזומן הזה זה מתוך קצבה קבועה שהוא מקבל מבן דודו האמריקאי, נתן מיליקובסקי, של אלפי דולרים כל פעם, כל פעם שמפגשים, מעטפה, כמה אלפי דולרים, מתנה, ממחייה. נתניהו כידוע אינו אדם נזקק, זו עדות די תמוהה. כעבור כמה שבועות, אני בזמנו עבדתי בכאן, ועשיתי איזשהו בירור על מי הוא אותו נתן מיליקובסקי, וראיתי שהוא ספק של טיסנקרופ, בעל מניות בחברה שקוראים לה גרפטק אינטרנשיונל, בעל מניות, צריך להגיד, הכי גדול והכי משמעותי, ובעל אגרות החוב הכי משמעותי של אותה טיסנקרופ, ופרסמתי את הדבר הזה, ועשה קצת רעש וחלף, וכעבור עוד שנתיים ביקש נתניהו שאותו מיליקובסקי ייתן לו מימון של עד מיליון דולר להוצאותיו המשפטיות. כשוועדת היתרים בחנה את הדבר הזה, היא נתקלה באותה כתבה, היה גם איזה מכתב אנונימי שנשלח אליה, ואחר כך היא הלכה אחורה להיסטוריה של בקשותיו של נתניהו, ושם היא גילתה שמיליקובסקי ונתניהו הם לא רק בני דודים, אלא הם גם היו שותפים עסקיים. דיווח קודם משנים קודמות, סיפר על בעצם עסקת המניות, שבשבועות הבאים בעצם נחשפה, והתגלה שנתניהו רכש מניות, מבן דודו במפעל בטקסס, מפעל שעוסק באיזשהו רכיב בייצור פלדה, שהוא חומר שמשמש לייצור פלדה, והוא רכש את המניות בכ-600 אלף דולר, מכר אותם כעבור שלוש שנים בפי שבעה מזה, 4.4 מיליון דולר, כשאנחנו הראינו בדמרקר שבפחות או יותר אותה תקופה שבה נתניהו רכש את המניות, היו עסקאות אחרות שתומחרו בפחות או יותר פי 10 ממה שנתניהו שילם, ערך המפעל הנגלה מתוך העסקה, ובעצם הראינו שיש פה תרגיל פיננסי, שראש הממשלה קיבל כסף מבן דודו, באמצעות תרגיל של רכישת מניות מוזלות. ועל אף כל מה שאתה... אחר כך היו עוד דברים שהתגלו. כן, אבל על אף כל מה שאתה מספר כאן, גור, עדיין אומר ככל הנראה היועץ המשפטי לממשלה, כי זאת הכוונה, לסגור את התיק מכיוון שאין בשר, אין מספיק ראיות. איך זה מסתדר לדעתך? את האמירה אין בשר אני לא יודע להסביר, אני רק אגיד שמעבר לזה יש עוד 200 אלף דולר הלוואה שניתנה לביתו של נתניהו, ושבסך הכל כמות הכסף שהועברה ממיליקובסקי לנתניהו בדרכים שונות, כולל הלוואות ועוד דברים שלא דיברנו כאן, היא מגיעה לפחות או יותר 18 מיליון שקל, זה סכום אסטרונומי. את האמירה, אם היו אומרים, נתניהו מורתע מספיק, יש שלושה תיקים, עוד יכול להיות שזו הייתה טענה, אפשר להתווכח איתה, אבל יש בה רציונל, האמירה אין בשר היא אמירה שאני לא מצליח להבין אותה, אבל צריך להגיד שגם היועץ לא אמר אותה מפיו, אלא היא נאמרה בדיווח של אביעד גליקמן, כמשהו שנאמר לו מפי גורמים בפרקליטות. כששמעת את זה באמת הופתעת? זה דבר שהפתיע אותך או שחשבת שכך יקרה? תראה, אני לא ידוע כאדם נאיבי, אז אני לא יכול להגיד שזה הפתיע אותי. אני חושב שבנימין נתניהו מכה את הפרקליטות בצורה אכזרית, יורד לחייהם של היועץ המשפטי, של הפרקליטה ליאת בן ארי, שהיא תהיה תובעת בתיק שלו, מחפש אותם, מבקר בחצרות בתיהם, ומרגל אחר ענייני התכנון והבנייה שלהם, ואחר כך שולח את כלבי התקיפה שיש לו בכל מיני ערוצי תקשורת, חלקם מפוקפקים במיוחד, כדי להשחיר את האנשים האלה ולפגוע בהם. ולכן ברור שנדרש אומץ יוצא דופן כדי להכריז על חקירה גם בשלב הזה, אבל צריך גם להגיד מה העובדות. העובדות שיש פה העברה אסטרונומית של כסף מאיזשהו דוד באמריקה, בסדר, הוא בן דוד שלו,
אבל מי עוד מכיר בן דוד שנותן לבן דוד שלו ככה מנדיבות 18 מיליון שקל? אני לא מכיר. גור, אתה סומך על מנדלבליט? אנחנו שמענו קודם את התוצאות של הסקר המובהק מאוד כאן בדמוקרט TV. 94% מהצופים שלנו לא סומכים על דעתו של מנדלבליט. מה אתה חושב? טוב, זה סקר פייסבוק, נכון? כן. לא יודע מה התקפות של זה, ובכל אופן גם אם היו... מה דעתך? 99... אז אני אומר, היועץ לא צריך להתנהל לפי, הוא לא צריך להתנהל לפי לחצים ציבוריים, זה לא צריך לנהל אותו, לא הלחצים של נתניהו ולא הלחצים של הציבור. דעתי, לא, אני לא סומך על מנדלבליט, אני חושב שמנדלבליט הוא יועץ הססן מאוד, שאם זה היה תלוי בו, ספק אם תקריקי אלפים היו נולדים, וכפי שכתבתי הבוקר בדמרקר, אני מניח שאם פרשת טלנסקי הייתה מגיעה לפתחו של מנדלבליט ולא מזוז, אז... כנראה שאהוד אולמרט היה עדיין ראש ממשלת ישראל, אני כמובן שמח שאהוד אולמרט איננו ראש ממשלת ישראל, אבל אני רק רוצה להראות את הפער בין האומץ שהיה בעבר אצל התביעה הכללית כשזה הגיע לראשי המדינה, לבין מה שקרה כאן בתהליך של השנים האחרונות, המתקפה האלימה והברוטלית והאישית והמכוערת, ולעיתים גם הפלילית, נגד מערכת המשפט, היא נותנת את אותותיה, היא מחלישה את מערכת המשפט, ואם אכן יש נטייה לסגור את התיק, ואני מפרש את הפרסומים בעניין הזה כבלון ניסוי, כניסיון למדוד... אז בוא תסביר את המושג הזה, בלון ניסוי. אתה חושב שבאמת הפרסום הזה היה רק כדי לבדוק את תגובת הקהל, התקשורת? מה זה היה לדעתך? תראה, אני אגיד לך דברים מתוך שיחה עם אדם שהיה פעם בכיר מאוד בשירות המדינה, שהיה בסיטואציות דומות. אמר לי, לעתים כשדובר רוצה להוציא בשורה שהוא חושב שתהיה לה תגובה ציבורית קשה, בין אם הוא קיבל את ההחלטה בתוך הדיון הפנימי, ובין שהוא לא קיבל אותה, אבל הוא הולך לקבל אותה, אז הוא משחרר את האוויר של ההחלטה הזאת לאט לאט. מה זה אומר? מוציא עם הדלפה שזה הכיוון, אז חלק מהזעם הוא אמנם יוצא עכשיו, אבל גם לא כל כלי התקשורת עושים מזה כותרות ענק, בגלל שזה לא ודאי, זה בסך הכל תדרוך, ומשרד המשפטים לא מאשר אותו, ואחר כך, כעבור חודש או חודשיים, דרך כלל כבר מגלים את הבשורה המלאה, שכאן כבר זה לא יהיה חדשה, זה כבר לא יעשה אותנו כבר. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה, בקצרה, אתה כתבת שזה עלול לגרום לאיזושהי נורמה מוסרית בעייתית ביותר ביחס לעתיד, מה כוונתך? ותראי, אם... העובדה שבן הדוד של בנימין נתניהו מעביר לו בדרכים גלויות ונסתרות סכום אסטרונומי של 18 מיליון שקל, לא מעורר את חשד, אז כל שר שרוצה לקבל כספים שאסור לו, וכל חבר כנסת וראש עיר שסוטה מן השורה, הוא יכול לקבל כסף, ובלבד שהוא מעביר את זה דרך בן הדוד. תחשבי על דוד ביטן, שעומד לדין עכשיו באשמת שורה של מעשה שוחד. אני חושב שהטעות היחידה לפי השיטה הזאת של דוד ביטן הייתה שהוא סלק את הכספים באמצעות איזה משה יוסף אחד, חבר שלו, בעל חנות מראשון לציון, ולא באמצעות בן הדוד שלו. אם היה עושה את זה באמצעות בן הדוד שלו, לפי השיטה הזאת זה קשה, כי היא משפחה, זה לא מורה חשד, אין בשר. גור מגידו, תודה על הדברים. תודה רבה.